אני נמצא כאן עכשיו בחודשים ספורים אחרי שהתחלנו במאבק נגד גירוש פליטי דרום סודן. נכשלנו במאבק, 150 משפחות, 500 ילדים. שבוע שעבר הצטרפתי בטלפון עם אחת הילדות שהסבירה לי שאלה אותי אם אני יודע שהבגד בעיניים מחוברות. היא שאלה אותי אם אני יודע איך היא יודעת את זה. אז היא אמרה, כי לפעמים אם אין לי שום דבר בבטן, אז אני אעשה מצות לדמות. אבל לפעמים אני הולך לישון בלי שום דבר בבטן, ואני חולם על הדברים אחרים, ובכל זאת שאני קם יש לי דמעות בעיניים. למחרת, אני משוחח עם אבא שלה, יש לנו איזה רעיון לאיזה פרויקט חינוכי בדרום סודן. היא חוטפת את הטלפון מאבא שלה, ובשמחה רבה אומרת לי, פתאום נשמע מאושרת. ושואלת לה, מה השמחה? אתמול לא נשמע את כל. אומרת לי, רמי, אתה יכול אולי לשלוח לי עם המטוס השבוע זרעים של תותים ושל תפוחים ושל מנגו? מאז אנחנו מלווים את המשפחות, משפחות המגורשים שבוע שבוע, ובהתחלה העמסנו גם בצבעים, בכלי ציור וכל הדברים שהם אמרו לעשות כאן. השבוע אנחנו כבר, אחרי שיחות עם הרבה מאוד אנשים, מילינו את התיקים שלהם בקורנפלקס ובפיתות, וזהו, ושוב אנחנו פה. אני בחודשים האחרונים אני ראיתי דברים שאני קשה לי לספר. אני ממוקם מאוד, לא יודע, ממוקם שם. אני ראיתי גל גזענות שלא דמיינתי בחיים שלי שיתכן. אני ראיתי אלימות, אני ראיתי ילדה שתי דקות אחרי, ילדה בת 12, שתי דקות אחרי שבן אדם עצר את האופנוע שלו כשעברה את הכביש, לא הוריד את הקסדה, הכניס לה אגרוף בפרצוף במלוא העוצמה. והמשיך לנסוע, אף אחד לא עזר לה, היא באה אלינו לספרייה. אני ראיתי חברת ילדים צוחקים צורה של כלבים על אימא אריתראית מניקה, ואנשים ברחוב צוחקים. אני ראיתי חתול שחור בשכונת שבירה שמישהו הרג ועשה ממנו שלט נגד אפריקאים. אני ראיתי השפלות, והכי ראיתי ילדים מפחדים פחד מוות, אבל פחד מוות זה לא ביטוי, ראיתי מה זה פחד מוות. אני ראיתי לפני שבועיים בחור אריתראי ברחוב שלנוב, אני הייתי בזווית של עובד בית, ראיתי מכונית עוברת, וספק פה בעד או ספק הוא צריך להתחמק, הוא נפל על הרצפה, הוא נפגע, הוא לא נפגע קשה, ומישהו שעבר ברחוב התחיל לצחוק ולצלול לנהג המכונית שעצר, לא נורא, יש הרבה. והשאלה שאני רוצה לשאול זה בשם מי כל זה קורה? ולצערי אני, התשובה הקשה, כל זה קורה בשם אלה שהסיתו, שקראו סרטן, שחוקקו איסור העסקה, הלנה והזנה, ציוו קריאה במחנה, הביאו כוונה לגרש גם לדארפור ואריתריאה, בשם אלה שרק מילאו פקודות כמו עופר בהגירה, שאנחנו רואים אותו, מעלה אנשים לאוטובוס כל שבוע, ואומר לנו, מה אתם מפגינים פה? למה אתם מפגינים פה? לכו אני רק ממלא פקודות, והוא לא יודע שהביטוי הזה, אני רק ממלא פקודות, אם הוא היה מקשיב בשיעורי אזרחות ושיעורי היסטוריה, הוא היה יודע שהביטוי הזה הוא לא אמור להשתמש בו. לא. בשם אלה שרדפו ברחובות, המשפחה הראשונה שאני ליוויתי, המשפחה הראשונה שעזרתי להם להוסטלתי עם משקפי שמש הקשורים שלי, ניגשו אליי מקרן הרחוב קבוצה של אנשים בשכונת התקווה, קבוצה של אזרחים, ואמרו לי, אתה מהגירה? יש לנו רשימות, איזה רשימות זה אתם? רשימות של שחורים עם כתובות. אני לא מהגירה, גם אתכם נתפוס. ואחרון חביב, בשם רגע, אל תסמכו, בשם כולנו, כי זה בשמנו, על מנת להגן עלינו מדמון שחור קדמון שצרוף לכל אחד מאיתנו בתודעה. הרחובות שחורים ואנחנו מפחדים, ומה שלא יקרה, אותנו לא מגרשים, לפחות ברגע הזה של ההיסטוריה. מלה קטנה, בת 6, אחרי 27 ימים בכלא, כי היא שחורה, וכי אפשר לתפוס אותה ולשים אותה ואת משפחתה בכלא. אמא נרצחה, סליחה, כל משפחתה של אמא נרצחה בחבל הקורדופן בדרום סודן, והיא בת 14. אביה עונה על ידי בשיר, אביה הוא סובל מנוחות קשה.
כשהם נמלטו למצרים, הם היו קורבן, המשפחה שלהם נרצחו בני המשפחה שלהם, והם עצמם היו בטבח במוסטפא מחמוד ב-2005, הטבח שהתחיל את הפעם הראשונה, את גל הכניסה, חציית הגבול לארץ, הבריחה ממוסטפא מחמוד. אני רואה את אחותה הגדולה, תמונות, יש גם גזרי עיתון שהם שרבו ממצרים, ואימא שלה, שוטרים מחזיקים אותה, היא עצמה שוכבת שם בין אנשים, בן דוד שלה בתוך סדין לבן, כבר מת. אז זאת מספרת לי מילה קטנה על הסוהרים שהיו שם בסהרונים, והסוהרים אני חייב להודות, אני מכיר אותם, אני העברתי להם סדנאות, ואני חייב להגיד, האנשים האלה אנשים נפלאים, ממש כמונו, והאנשים האלה חלקם הרבה יותר רגישים ממה שאנחנו רגישים, כיוון שאנחנו לא מתמודדים עם הזעם שיש באנשים שעברו את חיי הבידוד הזאת. אז מרד מספרת, בהתחלה חלק היו נחמדים, אבל אנחנו שאלנו שוב ושוב יותר מדי שאלות, ולא הייתה להם תשובה, אז בסוף כולם יהיו רעים. אחותה חלתה שם, איבדה 5 קילו, אחותה בזונת, איבדה 5 קילו. היו שם 200 איש, 27 יום. לפי תוכנית הממשלה, 20,000 איש הולכים להיות שם, ללא תאריך שחרור. 52 מעלות, בתוך אוהלים, בצפיפות, במגפות, בלי שישבת בבית, בלי שקם, בלי תוספי תזונה שאימא נותנת, עם טיפול תרופתי שאפילו לנו, אזרחי ישראל, משלמי המיסים, הוא לא מספיק בשביל להבטיח שאנחנו נמות בשיבה טובה. אז ככה, אז השאלה שאנחנו שואלים, האם מותר להשוות? והתשובה שאני רוצה לענות, מיותר להשוות. ממילא, אם מדיניות הממשלה תמשיך כך, אם מחנה הריכוז ייבנה, השאלות התיאורטיות האלה יאבדו את משמעותן. כולנו נעסוק מהר מאוד בספירת גוויות. עכשיו אני רוצה לסיים במילים, ואני מבקש באמת להגיד כאן מילים חשובות. אני רוצה לסיים בקריאה, שאולי לאחדים מכם תהיה לא מובנת, מחוץ להקשר, אני רוצה לסיים בקריאה לשירותי הרווחה של תל אביב ולראשי שירותי הרווחה בארץ. יש לנו יסוד סביר להאמין כי אחדים מכם מעלתם בתפקידכם ובחרתם להבדיל בין דם לדם. אני קורא לכם להציל את נפשות כולנו, את נפשות כולנו, כי ההיסטוריה אינה שוכחת. ואם אקסטורי מאיימת לפתוח, אני מבטיח לכם שאנחנו רושמים כל השם, לא מסירים מעצמנו אחריות, אבל אני בשמחה, אני נתבקשתי בנימוס ואני אוותר על זה, אני רציתי להקריא כאן רשימה של שמות, והייתי מוכן לעמוד מולם בבית משפט ולהגיד למה אני מבין לרשימת השמות הזאת. אני אעשה את זה בלי שמות, אבל אנחנו רושמים, וכדאי לכם לעצור את הדבר הזה שקורה.